65. שלום, אני בית. קו. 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 אני מלך מצרים. קו אמר פרעו. אני מלך מצרים. חזק אנוכי מכל הגיבורים. כה אמר אברהם, חזק אנוכי מכל הגיבורים. חזקה אנוכי מאברהם אישי. כה אמרה בית, חזקה אנוכי מאברהם... ויומר יהושע אל כל העם. כה אמר יהוה אלוהי ישראל, בעבר הנהר ישבו אבותיכם. בעבר הנהר? הירדן? בעבר הירדן? לא. לא בעבר הירדן, בעבר הנהר. מה זה הנהר? הנהר הגדול. נהר פרת. נהר פרת. הנהר הגדול. או הנהר. נהר פרת. אבות בני ישראל ישבו בעבר נהר פרת, בעבר הנהר. אבות בני ישראל ישבו בעבר הנהר. כה אמר יהוה אלוהי ישראל, בעבר הנהר. ישבו אבותיכם מעולם. מעולם. עתה. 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 עולם, עולם, עולם. מעולם, מעולם, מעולם. כה אמר יהוה אלוהי ישראל, בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם. תרח, אבי אברהם, ואבי נחור. תרח, שם אבי אברהם. תרח, אבי אברהם, ואבי נחור. נחור, שם אחי אברהם. תרח, אבי אברהם. ואבי נחור. בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם. תרח, אבי אברהם ואבי נחור. ואקח, ואקח, אמר יהוה, אני לקחתי. ואקח, את אביכם, את אברהם,
מעבר הנהר. ואקח את אביכם, את אברהם, מעבר הנהר. ואתן לו את יצחק. ואתן לו את יצחק. ואתן ליצחק את יעקב ואת עשיו. ואתן לעשיו את הר סעיר. ואתן לעשיו את הר סעיר. ויעקב ובניו ירדו מצרים. ויעקב ובניו ירדו מצרים. ואשלח את משה ואת אהרון. ותבואו הימה. אתם באתם הימה. ותבואו הימה. ואשלח את משה ואת אהרון, ותבואו הימה. וירדפו מצרים אחרי אבותיכם, ברכב ובפרשים, ים סוף. וירדפו מצרים אחרי אבותיכם, ברכב ובפרשים, ים סוף. ותראו את אשר עשיתי במצרים. ותראו, אתם ראיתם. ותראו את אשר עשיתי במצרים. ותשבו במדבר ימים רבים. ותשבו במדבר ימים רבים. ימים? יום, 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 ימים. ימים. ימים רבים. ותשבו במדבר ימים רבים. ותעברו את הירדן, ותבואו אל יריחו. ותעברו את הירדן, ותבואו אל יריחו. ואתן אותם בידכם. ואתן אותם בידכם. ואתן לכם ארץ וערים. ואתן לכם ארץ וערים. ויאמר יהושע אל כל העם, כה אמר יהוה אלוהי ישראל, בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם. תרח, אבי אברהם, ואבי נחור. ואקח את אביכם, את אברהם, מעבר הנהר. ואתן לו את יצחק. ואתן ליצחק את יעקב ואת עשיו. ואתן לעשיו את הר סעיר. ויעקב ובניו ירדו מצרים. ואשלח את משה ואת אהרון. ותבואו הימה. וירדפו מצרים אחרי אבותיכם, ברכב ובפרשים,
ים סוף. ותראו את אשר עשיתי במצרים. ותשבו במדבר ימים רבים. ותעברו את הירדן, ותבואו אל יריחו, ואתן אותם בידכם. ואתן לכם ארץ וערים. יהוה נתן לישראל ארץ זבת חלב ודבש. יהוה נתן לישראל ארץ זבת חלב ודבש. שלום.